היום אנחנו הולכים לעשות לעדן מתיחה מטורפת, חברים. אז עדן הלכה הביתה, והיום אני הולך לעבוד עליה שקנינו לה רכב חדש. החלום שלה זה קופרה, שזה רכב כזה. והיום אנחנו הולכים לעבוד עליה שקנינו לה רכב חדש. את מוכנה עדן? איך האוטו עדן? עזוב אותה, עזוב אותה, עזוב אותה. אבל בשביל שהמתיחה תצליח, אני צריך איתי פה מישהו תותח שיעזור לי. אז חכו שנייה. תכירו, זה מורדי. אתה יודע מה עושים מהמורדי? עושים מתיחה של החיים, חברים. אני בא לנקום בעדן על זה שהיא קיימת. זה לא הפורמה. אתה יודע מה אנחנו עושים היום? ביי! אין אנשים. קיצור חברים, היום אנחנו הולכים לקנות אוטו קטן, נשים עליו בלון עיון, אבל מאחורי האוטו הקטן הזה יהיה אוטו גדול. על האוטו הזה יהיה סרט, והיא תחשוב שאנחנו קונים לה את האוטו הגדול. אתה מוכן? מוכן. יאללה חברים, אנחנו הולכים לקנות את האוטו הקטן, בואו איתנו. חברים, תעשו לייק, תירשמו לערוץ. אם אנחנו נגיע ל-30,000 סאבים ול-3,000 לייקים, אנחנו נקנה לאוטו אמיתי. חבר'ה, דעתי האישית, עדן תיקח את זה קצת מעבר. אני חושב שזה קצת מוגזם, כי כשאתה מגיע לרכב, אתה גם רואה את העתיד שלך, אתה רואה איך אתה הולך לנסוע, אחי. אתה רואה אותך כבר עומד באיזה פקק, בשל באיזה שמש, פתאום אתה רואה אוטו קטן מתחת, שחק איתו בבית, אחי, זה לא כיף. וואלה, אם הייתי נופל למתיחה כזאתי, הייתי נוקם בו. שלום. אנחנו צריכים למצוא רכב קטן, חברים, רכב קטן. משטרה, משטרה שלום. אין פה רכבים, אנחנו בבעיה. בעיה רצינית, חברים. מה אתם אומרים על הרכב הזה? לא, זה לא. לא, הופה. איזה רכב. תראו איזה רכב, חברים. מה אתם אומרים? גם רכב החלומות של עדן. איזה צבע נביא? מוקצ'י, מה ניקח? את האדום או את הצהוב? וואלה, אדום מתאים לי לקוב. תביא את האדום. זה מרצדס, חברים. אנחנו ניקח את האוטו הזה וצריך להביא סרט. בוא הנה, לאן אתה הולך, אבא? אוי. נוצ'י. לא, אידיו. עזוב. טוב, אנחנו צריכים עכשיו להביא קונפטי וסרט, לשים על האוטו הגדול. יש לי עם האוטו חדש היום. אמנם לא אוטו גדול, אוטו קטן. חברים, אנחנו פה קנינו קונפטי, קנינו סרט וקנינו פפיונים. אנחנו פה עם יעל, הנשמה שלנו, תעשה לנו הכל בחינם. לקחה לנו את נולצ'י משום מה, ומאז אנחנו לא יודעים איפה היא. אנחנו הולכים לעשות את אחת המתיחות הגדולות שלנו. כן. כי הולכת להיות מתיחה אימא לחברים, אנחנו הולכים להביא את האוטו תכף אני ומורדי, ומתחילים לקשט אותו. תשארו איתנו. אנחנו נוסעים להביא את הרכב המטורף, קופרה. דיברת איתו? אמרת לו? שיארגן לנו את הרכב? אמרתי לו, חבר'ה, הוא מארגן לנו את האוטו נפת. שלח אותו לשטיפה בדיוק. איזה אוטו. אתם שם בבית. בואו נעשה הסכם. אני עושה נגדכם אבנג'ו. אם אני מנצח, אתם הולכים לעשות לייק וסאב. אם אתם מנצחים, אתם שמים לייק סאב בפעמון. אבן יער ומספריים, המנצח בין השתיים, 1, 2, 3. אבן? 1-0 לך. אבן יער ומספריים, המנצח בין השתיים, 1, 2. יש! 2-0. 2-0. לא, הוא הפסיד לך. וואלה, אני ראיתי שהוא הפסיד. ראיתי את המספריים. הוא עשה מספריים. אתם יכולים להגיד שניצחתם את אבא של נוצ'י ואבן יער ומספריים. הגענו! יאללה. לא. איזה מטומטם! איזה סחור! הוא העיף את הבלון! איזה מטומטם אתה, אלוהים! מה עושים? חבר'ה, השארתי את החלון בטוח. אני לוקח את זה על אחריותי, אבל חבר'ה, הגענו לפחות. הוא העיף את הבלון הזה, תקשיבו. וואלה, עבודה קשה, חברים. חברים, אנחנו הולכים להביא את האוטו. הופה! שלום! איפה הקופרה שלנו? הון! שלום הון! תביא כיף! טובי! אנשים רוצים לראות אותך! כיף! יהודה! תביא כיף! ייבוש! בלייב ייבוש! איפה האוטו שלנו? הקופרה מוכנה? הופה חברים! יש לנו פה קופרה! זה שובי וזה הון! נעים מאוד, תגיד להם שלום! שלום! תגיד להם שלום! שלום! את מי אתה אוהב הכי בעולם? אותי! אותי ואת נולצ'י! יאללה, אנחנו נלך לקשט את האוטו, נחזור אליכם, ביי. טוב חברים, אתם מוכנים לראות את האוטו חברים? יאו, אתה מוכן להראות להם את האוטו יאו? אני נולדתי בשביל זה. אימא'לה ואבא'לה, חברים, תראה להם אותו. חברים, קופרה, אימא'לה ואבא'לה, שנת 2024 חברים. היא חושבת שהאוטו הזה הולך להיות שלה, היא עוד הולכת לחשוב מי מספר לה? וזה לא האוטו שלה. איזה אוטו, אימא'לה, בוא תראה להם את הבטן. אימא שלי פרארי, תראו איזה אוטו. ריפודי אלקנטרה. וואלה, מתאים לי. אני אגיד לך את האמת, יושב עליי. אולי נקנה אותו? מה אתה אומר? 30,000 סאבים נקנה לו אותו? 30,000 סאבים חברים קונים לה את הרכב. האמת שהיא חושבת שזה באמת שלה, זה הכי פדיחה. האמת שכן, זה נראה לי רע, יאו. היום זה יהיה קיצוני מאוד. טוב חברים, אנחנו נקשט אותו, נהפוך אותו לבובה, נשים עליו סרט, פפיון, הכל. כשנגיע, שהיא תחשוב שזה האוטו שלה. ופה, קדימה, נשים את הרכב הקטן, ככה, עם בלון קטן, באמת, אימא'לה ואבא'לה. יאללה, בוא נקשט.
טוב חברים, אנחנו עכשיו בדרך להביא את עדן מחולון. האוטו מחכה שם, כולו ארוז, מתנה, אימא'לה ואבא'לה. מה, היא הולכת להתעצבן, זה קיצוני מאוד. זה קצת עובר את הגבול, אבל אנחנו... תרשמו בתגובות מה אתם חושבים שתהיה התגובה שלה. עכשיו. כן, אל תרמו. וכשיגמר הסרטון, תחזרו לתגובה שלכם ותכתבו אם צדקתם. טוב חברים, אנחנו הגענו לעדן, עכשיו אנחנו מחכים שהיא תרד. הנה. אנחנו עושים לך היום הפתעה. איזה הפתעה? היום אנחנו עושים לך הפתעה. איזה הפתעה אבל? הפתעה, מה זה משנה איזה הפתעה? תגלי איזה הפתעה. את חושבת זה הפתעה רעה נראה לי. אוהבת הפתעות? כן, זה מתנה או הפתעה? זה מתנה והפתעה. כן. כן. תהיי מוכנה להכל. אין איך לתאר. באה בראש פתוח? כן. כי זה משהו שעבדנו עליו נורא קשה. אנחנו מהבוקר עובדים על זה, אני ויהו. כן, זה היה קריאת מה תחת. באמת. מגיע לך אבל. חברים, הגענו הביתה, עדן! כן! מוכנה להפתעה שלך? יאללה. אנחנו נעצום לך את העיניים. מוכנה? את מוכנה, עדן? אני אומר לך. את הולכת להשתגע באמא שלי, זה אומנם לא... נו, כבר! מוכנה? כן. 3 4 לא נכון. קנית לי רכב? קנית לי רכב? תראי איזה אוטו, שקרן אתה. חדש 2024, מה החלום שלך? רגע, תראה לי כמה מפתחות. יש מפתחות. זה האוטו שלך. תתחדשי. איך האוטו, עדן? חיים שלי, לא איך נכון. האוטו? אני בהלם. איך האוטו? איך מתאים? מה איך מתנים? מה עושים? איך מתנים? איך האוטו? עלה לי 250,000 אם את לא תהיי מבסוטה עליו ואת בצרות. איזה אוטו? תראי, זה הדגם שרצית, הדגם המפואר. לא נכון, ממש. זה הדגם היקר. אני בהלם. איזה יפיות. בוא נעשה סיבוב. מה? סיבוב. סיבוב? כן. רגע. מה רגע? סיבוב? כן. עכשיו? כן, בוא. רגע, חכי, בואי. לא, בוא. לא, רגע, חכי רגע, באמת. אני לא מאמינה שקנית לי רכב. שמע, בחיים שלי לא ראיתי אותה ככה, אני חייב אמיתי שנולדה לא היית ככה. זה אמיתי כאילו? יש לך אוטו, תראי, 2024. תראה, אני ויהו הלכנו היום בבוקר. סוכנות, עניינים, רישיונות. בוא. כבר על שמך, את בוא. אפילו לא יודעת. אבל יש לנו ההפתעה שהיא... עוד הפתעה בנוסף לרכב? ההפתעה. נראה לי שאתה צריך להרגיע אותה קצת. מה נראה לרכב? אמנם באמת קנינו לך אוטו. תקשיבי. מה? פשוט לא היה תקציב לאוטו... מה לא זה תקציב? תראה איזה רכב, אתה רציני איתי, תראה איזה תקציב. לא היה, אז תראה. לא, רגע, חכי רגע. זה האוטו, זה לא שלנו. זה האוטו שלך. זה של חבר, הוא פשוט מתחתן, אז שמנו לו קישוטים. אבל תראי איזה אוטו, תראי, יש לך פה דלתות, מפתחות. באמת, זה אוטו פיקס, תראי. מה זה? זה של חבר. מה, הכל טוב. מה זה משנה איזה אוטו? מה זה אוטו? אתה רציני איתי? זה האוטו, אתה מה? רציני איתי באמא שלך? מה הבעיה? מה את מזלזלת? זה אוטו, מה? זה אוטו לכל דבר. אחי. באמת, תתחדשי. זה אוטו. לא, בואי. לא, מולו. בואי. מולו. עזוב אותה.